ואנחנו מתחילים בשידור חי, יצאנו להפסקת סיגריה. מוטי בטח רוצה לספר לנו קצת כמה הוא סובל. לא, אני כבר לא סובל, אני רק נהנה, זהו. אתה רק נהנה, גמרת לסבול. גמרתי לסבול, עכשיו אני נהנה. טוב, זה הסי של מוטי להיום. משה שלן נמצא פה, לא מפרשה לרגע, היא תכף תשוב. וצ'רניק, אור ברוך. מישהו רוצה לומר משהו על ההחלטה אמירה של השופט שלנו? כן. טוב, אנחנו היום ראינו את לורי מבקשת לפסול את השופט בני סגי בגלל משפט לא הוגן. משפט לא הוגן בעצם זה מילה יותר מעודנת למסו פנים. מסו פנים כנגדה. והסיבה היא זה שהשופט בני סגי אומר לה, או שתייצגי את עצמך, או שתקבלי 500 אלף שקל למצוא עורך דין. עכשיו, לורי היא לא בעלת מקצוע בתחום המשפטים, ברור שלא יכולה להציג את עצמה. היא נתנה דוגמה בתחום רפואת השיניים. האם בן אדם יכול לעשות לעצמו טיפול שורש? גם אם יש לו את הידע. אני פה מייצג של מדע הרפואה ורפואת שיניים, אני מבקש לא... האם בן אדם יכול לעשות לעצמו טיפול שורש? ברור שלא, אז כמובן שלורי שם טוב, היא לא יכולה... אותו דבר בעולם המשפט. בן אדם שאין לו השכלה משפטית, הוא לא יכול לייצג את עצמו. דבר שני, אם בן אדם, נניח שיש לה השכלה בתחום המשפט, כמו רופא שיניים, נניח, האם רופא שיניים מוכר לעצמו את השן בשביל לטפל בעצמו? זה גם ברור שלא. אותו דבר, עורך דין לא מייצג את עצמו. לורי שם טוב, אין לה השכלה משפטית, היא לא יכולה לייצג את עצמה, וכמובן שהאפשרות הזאת שבני סגי נתן לה, היא פסולה, זה אפשרות, הייתי אומר, לא הוגנת, זה הצעה לא הוגנת, וכמובן שזה בעצם הייתה בקשת הפסלות. הסיבה השנייה לבקשת פסלות זה שבני סגי הקצה לה 500 אלף שקל למצוא עורך דין שייצג אותה על כתב אישום של 120 סעיפים, 120 אישומים שכל אחד מהם מורכב מכמה סעיפי אישום. עכשיו תארו לכם, 500 אלף שקל חלקל 120, זה יוצא בסביבות 4,000. האם פעם קרה לכם שעורך דין פלילי יהיה מוכן לייצג אתכם תמורת 4,000 שקל? וכמובן שהתשובה היא שלילית. ורק רגע, אני רק רוצה להוסיף פה שיש שם 50 אלף דפי חומר חקירה, 600 תקליטורים, חומר וידאו ואודיו, 4 טראבייט, שזה כמו 6,000 דיסקים של חומרי חקירות נוספים, 300 עדי תביעה. אז אפילו אם היה עורך דין, עורך דין אחד לא היה עושה את זה בעצמו. היו צריכים שניים או שלושה בשביל להשתלט על החומר הזה. ברור. רק בשביל לדעת בכלל מה זה. כן, מה כתוב פנים. אז כמובן בני סגי הקשיב בקשב רב לעמוד הראשון לתחילת נאומה של שם טוב. אבל כששם טוב לדעתו חרגה מהתחום שבו... נאומו, בוא נאמר, לטעמו, לא היה לה עניין, נאומה לא היה לה עניין לטעמו, אז הוא מיד עצר אותה ובעצם לא נתן לה לדבר, היא בקושי אמרה חמישית ממה שהיא רצתה להגיד. כמה החלטות הוא הוציא על זה שהיא לא יכולה להמשיך לדבר, שמת לב? זה כזה היה ועכשיו את ההחלטה לפני החלטה, ועוד החלטה, ועוד החלטה, בקיצור תסתמי את הפה, השורה התחתונה. אז בעצם אנחנו רואים את המצוקה, המצוקה של לורי במשפט הזה. זה גם 120 אישומים. תגיד לי, ולשופט לא הייתה מצוקה לדעתך? הוא לא היה בנוח. השופט האמת שפעם ראשונה ראיתי אותו מחוייך, הוא באמת חייך. הוא חייך לא לדברים של צביקה, לדברים של לורי, אלא לדברים של צביקה. של צביקה שטען שהוא נכתב עליו שהוא... לקוח של בית זונות. לקוח, הבנתי. כמו לקוח של בית זונות. כמו. אבל זכותו לחייך, הוא בסך הכל בן אדם. כן. מותר לכל אחד לחייך. אבל כרגע בוא נאמר שזה המצב. רגע, איזה תגובה אחרת ציפית? כשעומדים בבית משפט ואומרים לך, כתוב עליך בפירוש שאתה כמו לקוח של... בית זונות? מה אתה רוצה שהוא יגיד? לא, אני חושב שהוא התחיל לחייך עוד לפני כן. אוקיי. צביקה... אוהבת אותך מוטי להתראות, ביי עדן, תודה. צביקה פשוט, נשם מספר 3, פשוט הטיח בו דברים לא קלים, ואז השופט בעצם פתר את הבעיה. אז בעצם... אפשר לומר שאת שם טוב הוא לא היה מוכן לשמוע את כל מה שהיא אומרת. הוא הפסיק אותה באמצע, וזה חבל מאוד, כי בסופו של דבר מדובר פה על כתב אישום של 120 אישומים, ואני לא מנסה לתאר לעצמי איך יתנהל המשפט אם היא תייצג את עצמה.
הוא פשוט לא נותן, הוא לא נתן לה להמשיך... אתה לא מתאר, אני יכול לתאר לך. קרקס? קרקס הפשפשים. בדיוק, תודה על ההשלמה, כן. בכל אופן, אנחנו... לטעמנו, המשפט הזה הוא נראה לא הוגן. רגע, תוסיף לזה שזה דלתיים סגורות. זאת אומרת, היא תייצג את עצמה בדלתיים סגורות. אף אחד לא יודע מה יהיה שם. המשפט אמור להיות בדלתיים סגורות. דרך אגב, על מה המשפט ה-120 אישומים? 120 אישומים זה אישומים שבסיסם זה העלבת עובדי ציבור. וכבר אנחנו ראינו שזה בעצם מה שנקרא, יש פה עקיפה בררנית. נגד שם טוב בעצמה היה ריבוי איומים ברצח במרשתת. משהו שהיא לא עשתה מעולם וגם לא מורשמת בזה. לא משנה, זה היה איזושהי הדלפה לתקשורת, די מכפישה, ואז התגובות היו איומים ברצח, ריבוי איומים ברצח. בסופו של דבר, התלונה נסגרה עקב חוסר עניין לציבור. היא לא שופטת, היא לא עובדת סוציאלית, מה אתה מצפה שיקרה? אז בעצם ביד אחד הפרקליטות, נגד, יש לה פה איזו עקיפה בררנית, היא סוגרת תלונות, ריבוי איומים ברצח, היא סוגרת תלונות נגד אנשים פשוטים, לעומת זאת, העלבת עובדי ציבור, היא פותחת מזה, עושה מזה כתב אישום הרגש, מה שנקרא. ברף הגבוה ביותר. כן, מסוכנת. הנה המסוכנת. הנה. כן, סליחה. אני רציתי להוסיף עוד משהו. אני אתן לך, אתן לך. דרך אגב, המשפט הזה הוא גם... הוא משפט שלא יכול להיות הוגן בכלל ההתנהלות של הפרקליטות. אנחנו רואים את פרקליט המדינה, שי ניצן, דיבר על המשפט הזה בפני שופטי בית המשפט העליון ואמר, זה אלימות ברף החומרה הגבוה ביותר, בעוד המשפט תלוי ועומד. ובעצם, שי ניצן זה לא איזה הדיוט, איזה פשוט עם, זה פרקליט המדינה, זה הסמכות המקצועית העליונה בתחום הפלילים, והוא אומר את זה לשופטי בית המשפט העליון, עוד בטרם הכריעו בעניינה של שם טוב, מחוץ למשפט. זה אומר שבעצם יש לשופטי בית המשפט העליון כבר דעה קדומה, נגד שם טוב, בעקבות דבריו של זה גם התפרסם בתקשורת. פרקליט המדינה שי ניצן. כן, זה לא סוד. ובעצם אנחנו רואים שמה שנקרא בשביל הפרקליטות, המטרה מקדשת את האמצעים, ואנחנו רואים שזה מחלחל גם לשופטים. ראינו את זה היום אצל בני סגי, שהוא לא נתן לשם טוב, ללורי, לסיים את מה שיש לה להגיד. הוא עצר, הוא קטע אותה באמצע, הוא קטע אותה ממש בהתחלה, הוא לא נתן לה לקבל אפילו את יומה בבית המשפט, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב ונראה איך המשפט הזה מתנהל, ועכשיו נעבור לדוקטור צ'רניק. תודה דוקטור צ'רניק, תודה משה. אני רציתי להחיל מה שמושה אמר, שבעצם לורי אומרת שזה לא רק השופט, אלא זה קבוצה, זה עם הפרקליטות, זה מתחיל עם הבית משפט אצל היימן והעליון, זה מתחיל בזה שהגישו כתב אישום של 120 אישומים, שדניאל פרידמן אמר שהוא בלתי אפשרי, בית משפט לא מסוגל לטפל בו בכלל. זה ממשיך בזה שנניח אצל היימן לא נותנים לה את חומרי הראיות בלי להפקיד 20,000 שקל שאין לה, אז היא עד היום לא ראתה את חומרי הראיות, עברו כבר 2.5 שנים או משהו כזה. זה ממשיך בזה שלא נותנים לה כסף לקבל ייצוג ומצפים שהיא תייצג את עצמה בדלתיים סגורות. הם רוצים שהיא תייצג את עצמה, זה הרבה יותר קל לשחוט אותה אם היא... ברור, מה שלורי אומרת, שכל המערכת בעצם מנסה לחסל אותה, והם עושים את זה בתיאום מסוים, אולי לא בתיאום מוחלט, אבל כל אחד תורם את החלק שלו. היימן מונע את הגישה לראיות, בני יצגי מונע את הגישה לייצוג, הפרקליטות מגישה כתב אישום שאי אפשר לטפל בו בבית המשפט, וביחד רוצים לחסל אותה. אני רוצה להוסיף על מה שצביזר אמר. צביזר הגיש את הבקשה שלו לפסלות על הפרת עיקרון השוויון והפרת העיקרון לזכות לייצוג. למה? לורי בסוף קיבלה את ההסדר המוזר הזה של 500 אלף שקל להשיג ייצוג חיצוני או ייצוג פרטי או ייצוג עצמי. כן. עכשיו, בעקבות זה, צבי זה אומר, גם אני רוצה את אותם תנאים, יש עקרון השוויון בפני החוק. לורי קיבלה משהו יותר טוב ממני, אני רוצה אותו דבר. ומצד שלישי אומר, ויש אחד רונאל פישר, שיש לו נכסים רבים, יש לו ידע משפטי רב, לעזרתו עומדת אחת בשם מודאביר, פרקליטת מחוז לשעבר, והוא קיבל 800 אלף שקל לייצוג, וזה רק באמצע המשפט, הוא לא נגמר שם בכלל, לא מתקרב להיגמר. אז יש פה אפליה בעקרון השוויון בפני החוק, ויש בו הפרה של העקרון של הזכות לייצוג. מגיע לו זכות לייצוג, כמו לרונאל פישר וכמו ללורי שם טוב.
צבי זר גם העלה את העניין שבן שגיא לא יכול להיות בשום פנים ואופן אובייקטיבי, כי עליו עצמו נכתב בתוך חומר הראיות שהוא משול לקוח בבית זונות, ודברים אחרים נכתבו על החברים שלו באותו בית משפט, ולכן הוא לא יכול להיות אובייקטיבי. ויש פה משהו פנים, ואין אפשרות שלא נעלב באופן אישי. וצבי זר אומר, הבקשה הזאת לפסלות, אי אפשר לראות אותה כנפרדת מסדרה של בקשות פסלות קודמות. המשפט, ההליכים מתקדמים, וכל הזמן אנחנו רואים שנמשך אותו המגמה של משוא פנים ואפליה והפרה של הזכויות הכי בסיסיות. ולכן הוא אומר, צריך לראות את הבקשת פסלות העכשווית יחד עם כל בקשות הפסלות הקודמות. ובני שגיא כמובן פסל הכל. טוב, חברים. הסיבה שהוא דחה את בקשת הפסלות זה סיבה של פרשנות. זאת אומרת, הוא בעצם אומר, אתם רוצים לערער על ההחלטות שלי, אתם לא יכולים לערער, אז אתם מגישים בקשת פסלות. אי אפשר לערער בגלל שזה הליך משפט עיקרי ואין עירור על החלטות ביניים, אבל כמובן שזה עניין של פרשנות. צריך להתייחס לעובדות, לעובדות שיש לא רישום טוב ואין טעה, לעובדות שצבי זר עשה, אלא, וזה הוא לא עשה. הוא אמר, אתם מנסים, אתם באים אליי לא בתום לב. במקום זה, הוא לא, במקום להתייחס הטענות של עצמן. הטענות, הוא בעצם פירש את זה כחוסר העונים שלהם, שהם לא יכולים לערער עליו, אז הם מבקשים בקשות חסרות. אני רוצה להוסיף משהו על הליך ראוי. צבי זר העלה עניין שלורי הגיש על האחרונה בקשה בעניין הייצוג. מה הבקשה שהוא מחק? מה העניין הבקשה הזאת שהוא מחק? לא יודע. וואי וואי וואי, תפשתי אותו בקשן נוראי. המשפטן, אתה מפותר, אדוני. הוגשו בקשות פסלות, זה עניין קצת מתקדם. ברגע שמגישים נגד שופט בקשת פסלות, הוא פסול. והוא נשאר פסול עד שהוא לא עונה ומנמק את ההחלטה שלו שדוחה את בקשת הפסלות, ואם יש ערעור, עד שזה נדחה הערעור. כל הזמן הזה הוא פסול למעשה, אנשים לא מבינים את העניין. אחרי שהוגשה בקשת הפסלות ובטרם נידונה, לורי הגישה בקשה שנייה בעניין הייצוג, וקשור לאפליה. לא, בקשה למידע בקשר לחל המסע הוא... כן, כן, זה קשור לייצוג. כי היה שם עניין, עכשיו אחרי, שעל המסע הוא הרוויח איזה סכומים פנומנליים ב-2015 בתור סנגור ציבורי, שסותרים את כל מה שהסנגור הציבורי טענה עד עכשיו לגבי מה שיש להם יכולת לשלם. אז לורי ביקשה שופט. לא, אבל על המסע הוא היה בדרך להיות שופט, אז זה הגיוני, לא? אבל... לא יודעת, תשמע... אבל לא הגענו לנקודה. סליחה, אני מחדדת אותה, סליחה. הנקודה היא ש... בני שגיא היה פסול, כי כבר הוגשה נגדו בקשת פסלות ועדיין לא דן בבקשת פסלות. תוך כדי זה שהוא פסול, הוא מחק את הבקשה של לורי. זאת אומרת, היא כל כך העליבה אותו, שהיא אמרה בעצם, על מה אתם מדברים פה שאין לכם כסף בסנגוריה? ב-2015 שילמתם הון תועפות למסרווה. אז זה משום מה העליב אותו כל כך שהוא מחק את הבקשה, אבל אסור לו... קודם כל זה שהוא מחק את הבקשה מראה על משוא פנים, אבל לא הייתה לו סמכות, הוא היה פסול. אז זה שהוא מחק משהו שהוא לא היה אמור למחוק, ומחק את זה כשלא הייתה לו סמכות, הוא עוד יותר מראה את המשוא פנים. זאת אומרת, הוא מפר את ה... מה? איזה עיקרון? אבל הוא לא יפסול את הליך ראוי. בקיצור, קוראים לזה באנגלית, קוראים לזה בית משפט של קנגרוז. בעברית אני קורא לזה קריקס הפשפשים. עושים כאילו משפט שדה, זה משפט ראווה, בשביל להוציא את מי שצריך להוציא השם. אבל באופן כללי, התופעות שאנחנו רואים, אני רוצה לשים בקונס הכללי, הם שחיתות מערכת המשפט. מצד אחד זה מתבטא ברדיפת פעילים חברתיים, חושפי שחיתויות, ולפעמים סתם חפים מפשע כמו רומן זדוב, ומצד שני זה ביתרוג או חבריינות למושחתים הענקיים. זאת אומרת, אם בפרקליטות עסקו בשיבוש מערכי משפט, הנחת עד, בפרשת דוקטור חן קוגל, אז לא מעמידים את בחירי הפרקליטות לדין. הם המציאו דיבר חדש. ענה ברעך עד שקר מותר אם העד הוא עובד מדינה. אז לא העמידו לדין את שי ניצן ואת דינה זילבר וכל אלה שעסקו בהדחת עד במשפט רצח. אבל מצד שני, הם ירדפו עד חורמה כאלה שהרגיזו את השופטים. בוודאי.
שני אלה זה הצדדים המשלימים של שחיתות מערכת המשפט, וזה לא המצאה יהודית, ישראלית, ככה נראית מערכת משפט מושחתת בכל מקום בעולם. תודה, אני רוצה להוסיף כמה מילים. זאת עכשיו המתלחלת בשביס. קודם כל, לסיכום, בשורה התחתונה, עושה רושם שבני סגי מצפה שלורי, ללא השכלה משפטית, תייצג את עצמה, כי המחיר שהוא קבע לייצוג משפטי הוא פשוט לא ריאלי, וזה מוכח בשטח, כי אף עורך דין לא מוכן לייצג אותה בסכום הזה, וזה גם לא הגיוני כמו ששניכם כבר הסברתם את זה, אני חושבת מעולה, אני לא אוסיף על זה, ועדיין, רוצה שהיא תעמוד מולו בדלתיים סגורות ותייצג את עצמה כשאף אחד שם לא בשביל להגן עליה. איזה חיזה ברור מה המטרה, אני לא אוסיף. אני רק רוצה להוסיף עכשיו בהקשר אחר לגבי ברוך שנמצא במעצר, מכיוון שלכאורה הוא איים על עובד סוציאלי כי הוא שלח לו פוסט שמישהו אחר כתב, וכולנו יודעים מה רמת העברית של ברוך. אני לא יודעת כמה הוא הבין בכלל את הפוסט. לדעתי כל מה שהוא הבין זה שאבא התאבד. והוא מעביר, מנסה להעביר לאפוטרופוס את הכאב שלו, ומה שמובן מזה זה איום ברצח, והוא נמצא במעצר. חבר'ה, אין לו משפחה, אין לו אף אחד שיתמוך בו, רק אתם. אני צריכה מישהו שיקבל אותו. מה עד... שמשפחה שלו, קנטרוביץ'. אני לא יודעת ככה אולי לבטא את זה. ברוך קנטרוביץ'. כן, ברוך קנטרוביץ', ואני מבקש... במעצר. שמישהו יקבל אותו לפחות עד יום ראשון בערב, שהוא לא יצטרך לעשות שם שבת כמו כלב. הוא לא עשה שום פשע לדעתי. הבן אדם לקחו ממנו את הילד שלו, מסמימים את הילד שלו עד אובדן הכרה, והוא עצור. אני כבר אמרתי, הם חוטפים ילדים ויורים בהורים. חברים, תעזרו לברוך, אל תיתנו לו להישאר שם שבת. מי שיכול לקבל אותו לסוף שבוע עד יום ראשון בערב, שיפנה אליי בפרטי, נחמד דר. תודה רבה לכם ולהתראות.